השם יתברך, אנחנו בדיוק, בדיוק חודש לפני פורים, אז בעזרת השם נתחיל קצת דרושים, מה שהתחלנו שנה שעברה, בכתם אופיר של האדמו"ר מקמרנה, שידוע שהוא היה מאוד צמוד, מאוד ממש, כל השמונה שערים, שמונה שערים, כמו שהוא כותב מנוצר חסד, הוא אומר שרק השמונה שערים של האריזל וכו', וגם הזוהר הקדוש, יש לו פירוש על זוהר הקדוש, זוהר חי, על כל הזוהר הקדוש. לכן בסייעתא דשמיא נמשיך בפירושים שלו, שהכל הולך לפי הזוהר ורבי שמעון ורבי ואריזל והמלכו בסייעתא דשמיא. אז אני חוזר על הפסוק שרצינו להתחיל בפסוק י' א', אנחנו עדיין בפרק א', פסוק י' א', שהפסוק אומר להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראה היא. מהפסוק הזה הוא אומר, הוא הולך ללמוד עכשיו כל מהות האדם בעולם הזה. מה מהות האדם בעולם הזה? מה שורש האדם? זה נקרא קליפת נוגה. טוב ורע. הרי לפני החטא, איפה היה יצר הרע? איפה הרע היה? מחוץ לאדם. בגן עדן בכלל הוא היה מחוץ לגן עדן. עד שהאדם הראשון הכניס אותו לגן עדן, כמו שהבאנו בשם מלכת יהודה. רבי יהודה פתיא אומר, הוא היה בפעם, זה אריזל מביא את המדרש, שהיה בפעם, פעמיים בשבוע מחוץ לגן, מנסה לדבר עם הנשמות שבתוך הגן. ובסוף, מי התייחס אליו? רק הנשמה של אדם הראשון. ואז זה מוסיף מנחת יהודה, רבי יהודה פתיא, הוא אומר, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא לעובדה ולשומרה, אז הוא הכניס אותו לגן כדי שיעבוד, כדי שיעזור לו בעבודה. הבנת? הוא הכניס אותו לגן, ואז ביום שישי סיפרנו על המשל וכולי שאתה מכניס את היצר הרע. מה זה אומר? זה אומר שהיצר הרע שהוא הנחש, שהוא הסמך מהם, הוא היה מחוץ לגן, מחוץ לאדם. אחרי החטא, זה בתוך האדם. זאת אומרת, זה קליפת נוגה. למה כל אחד בנוי מקליפת נוגה? כי זה הטוב והרע מעורבב. אתה בא לעשות החלטה, אתה בא לחשוב, הרע הוא איתך, אתה הוא איתך, אתה הולך לבית כנסת, הוא איתך, אתה פותח סידור להתפלל, כוונת הלב, הוא איתך, הוא איתך כל הזמן, כל הזמן הוא איתך. לכן זה הבירור של האדם. על הפסוק הזה, זה מה שהוא הולך לעשות. הוא הולך עכשיו ללמוד את כל ה... זה נקרא רצון לתקן הקליפת נוגה בשלמות. וכמו שכותב הרמח"ל, אומר, זה אחד מהדברים שאדם חייב לשאוף. אני לא אומר עכשיו אדם, עכשיו יהיה מחר משה רבנו. זה לא הנקודה, אבל לפחות לשאוף. איזה שאיפה. בלי שאיפה, איפה תגיע? איפה תגיע? הבנת? אדם שלא שואף, אתה יודע, אז מה, איפה יגיע בלי שיש לו איזה מטרה מולו? עכשיו, הוא הצליח להגיע למטרה עד הסוף, 90%, 80%, זה לא משנה. לא עליך המלאכה לגמור, אבל אין לך, אתה בן חורין, להיפטר ממנה. אבל אתה חייב שיהיה לך את השאיפה החזקה הזו להגיע למטרה. זה מה שהוא אומר. אז לכן הוא בא לדבר על זה. אז לכן, בוא נתחיל. אז הגענו ליום השביעי, שהוא שבת קודש. איזה יום השביעי? של המשתה, שהוא עשה 7 ימים המשתה, אחרי המשתה הגדול של 180 יום. זה לכל המדינות, ואחרי זה עכשיו בשושן, הוא עשה עכשיו משתה יותר קטן בשביל אנשי שושן, וזה היה 7 ימים. ביום השביעי, דהיינו יום האחרון של המשתה, זה הפסוק הזה קרה. זאת אומרת שהוא קרה בשבת קודש. יש רש"י מביא לפי הפשט, כי הייתה מעבידה את בנות ישראל ערומות. ככה היא הייתה עושה, הרשעה הזו. מרשעת הייתה. היא הייתה מצווה לבנות ישראל להוריד הבגדים. הן היו ערומות והיא הייתה מעבידה אותם. לכן הקדוש ברוך הוא גרם גם כן, שאחשוורוש יבקש ממנה לבוא ערום לפני כל השרים וכולי, לפני כל המלאכים, כל מי שהיה במשתה. ואז ביום שבת קודש אמר, אז מי זה אמר? עכשיו אנחנו, לא לפי הפשט, כן? לא לפי הפשט. עכשיו אנחנו לפי הרמז. לפי הרמז והסוד גם. באמת, לפעמים זה רמז, לפעמים זה סוד. מה אתה אומר? לא, גם הנשמה שלנו הוא אולי ערומה למעלה. לא, זה לא זה, זה לא זה. לא, אני אומר, גם יש עניין עם ה... היא לא ערומה. לא, זה ארטילאי. אל תערבב. אתה מדבר על אופן
שהכוונה שהצלם אין לו לבוש של המצוות. אם הוא לא עשה. כמו שהרי אומר. אם הוא לא עשה שום מצוות, שום דבר. אתה, זה עוד משהו, אתה צודק. אני רק הזכרתי את הפשט, אבל זה לא המטרה. המטרה עכשיו, איך שאומרים, ללמוד לפי הסוד. אבל מה שאתה אומר, זה נקרא. זה נקרא נשמת ארטילאי. נשמות ארטילאיות. מה זה ארטילאי? זה הכוונה בלי לבוש רוחני. אני אתן לך דוגמה. הנשמה יכולה לבוא לעולם הזה בלי גוף? לא. אם תבוא בלי גוף, אני לא יכולה להיות פה. אין לה מה לתקן. איך תתקן בלי גוף? זאת אומרת, להיות בעולם הזה חייב לבוש. הגוף זה הלבוש. להיות בגן עדן, אתה חייב לבוש. טוב, באותו אופן. רק פה זה גשמי, זה חומר, שם זה רוחני. עכשיו, עוד יותר, אם זה גן עדן התחתון, זה לבוש אחד. אבל אם אתה עולה גן עדן העליון, זה לבוש אחר. זה לבוש אחר. בכל העולם זה לבוש. כל העולם זה לבוש אחר. אז לכן עכשיו אתה יכול להבין, כשאתה בעולם העשייה, אז לימוד התורה בעולם העשייה זה לבוש אחד. אבל עכשיו זה יוצא טוב, כי מה אומר רבי שמעון? הוא אומר, יאללה, תפשוט את הלבוש. את הפשט מלשון להתפשט, להתפשט. מה זה פשט? מלשון להתפשט. תפשוט את הפשט, הכוונה, תוריד את הבגדים, ואז תעלה לעולם היצירה. תוריד עוד מהתורה, כן? הוא מתכוון לתורה. תוריד עוד, תעלה לבריאה. תוריד עוד, זה הסוד, תעלה לאצילות. כל פעם אתה, זה נקרא פשט. פשט הכוונה, התורה מלובשת. מלובשת, בגדים. בגדים. מה אתה רוצה עכשיו? זה עשייה. אתה רוצה יצירה? בבקשה. תוריד לה את המעיל. אתה רוצה, מה אתה רוצה עכשיו? אתה רוצה בריאה? יאללה, תמשיך לפשוט אותה. כך אומר רבי שמעון. לכן אתה מבין את זה, ודע, כל עלייה זה כאילו אתה מוריד לה את הבגדים האלו שמחסים את הרמז, את הדרש ואת הסוד של התורה. אתה חייב להוריד לה את הבגדים כדי לראות את הסודות. אז פה, מי זה אמר? מי זה להביא את ושתי לפני המלך? מי זה אמר? אומר זה הקדוש ברוך הוא. השם יתברך אמר לשברת הסריסים. זה המלאכים, כן? כמו שראינו בפסוקים הקודמים. אז מה אמר השם? הוא אמר ככה, להביא את ושתי המלכה, מה הכוונה? שיתמתק קליפת נוגה, באמת אומר אפילו קליפות, כאילו כל הקליפות נוגה, הנקרא ושתי המלכה, לגמרי, זה ושתי המלכה. מה זה ושתי המלכה? קליפות נוגה, זה הרע והטוב ביחד. אומר, ולא רק מיתוק לפי ערך, כמו שלמדנו בפסוק הקודם, יש מיתוק לפי ערך. אני אתן דוגמה. יש כתוב בארי, למשל, אם זה מוכין דקטנות, אז כמה חסד אחד של מוכין דקטנות יכול למתק? רק גבורה אחת. אפילו לא גבורה ורבע. הוא לא יכול. אחד לאחד. זה לפי הערך. אבל אם זה חסדים, איזה חסד אחד של המוכין דגדלות, הוא יכול למתק יותר. יכול למתק יותר. זה מה שאומר לפי, אבל פה הוא אומר זה לא כמו, זה לא לפי ערך, אלא מה? והתקלל הכל בקדושה, והתבררו כל הבירורים, והתעלו כל הנשמות ויבוא משיח. הבנת מה כתוב פה? כתוב פה באמת שהוא רצה להביא משיח. אנחנו בסוף גלות ראשון. מה זה ראשון? לא ראשון בהיסטוריה. ראשון הכוונה אחרי בית המקדש, אחרי חורבן בית ראשון. זה היה גלות של 70 שנה, זה יקרא גלות בבל. גלות בבל, זה בא לתקן את החבד דקליפה. חוכמה, בינה ודעת. כי פרעו זה היה קטר דקליפה. זה סיימנו איתו. אחרי זה בבל זה היה חבד דקליפה. גם כן סיימנו ב-70 שנה האלו. אז הוא רצה להביא משיח. אז להביא את ושתי הכוונה, זה לא לפי ערך. חסד לגבורה, לא! אלא נגמור עכשיו. מה נגמור? נברר את כל הקליפה, כל הטוב בצד אחד, כל הרע בצד השני. זה נקרא, גמרתי. זה נקרא לגמור. ונביא את הגאולה, משיח. והיה זה, הבקשה, מה שמתברך, זה הייתה הבקשה. אז, ואמר להביא את ושתי המלכה, כי זה מה שהוא רצה. זה מה שרצה השם יתברך. בזמן, אומר, זה מה שרצה השם יתברך בזמן המנחה, די יום שבת קודש. מתי זה היה? רעבה דרעבין. רעבה דרעבין. פה הוא מדייק מנחה. למה מנחה? תגיד בצהריים, לא. זה כמו רבתיה. זה תלוי בתפילת מנחה.
אתה רוצה לקבל ראווה דרעביד, שזה האור הגדול של שבת, שזה עריך, אתה חייב להתפלל מנחה. לכן אפילו שאנחנו מקפידים כל השבוע לפי האריזה להתפלל סמוך לשקיעה, חוץ משבת קודש. כי ברגע שאתה מתפלל מנחה, אתה מביא עליך את האור הזה. אתה מוריד את האור הזה. אז לכן הוא רצה להביא משיח מתי? במנחה. דשבת. שהוא בעת התגלות רעבה דרעבין. שהוא מצח הרצון של אריך אנפין. מה זה אריך אנפין? זה כתר דאצילות. זה גבוה מאוד. כתר דאצילות. שאז רצה השם מתברר להמתיק את הקליפות נוגה הנקרא ושתי המלכה העולם. זה אמרנו, כן? זה עולה... טף טף טז, טז, הכוונה 816. בזמן מנחה שהוא עת רצון של שבת. מה זה עת רצון שבת? זה אותה גימטריה בדיוק. הבנת? כמה ושתי המלכה? טז, 816. עכשיו תעשי גימטריה, עת רצון, 816. הבנת? זה נקרא שעת רצון. אז בגלל אתה עושה מנחה גדולה בשביל להרוויח את כמה שעות של האור הרב? בטח. בטח, כן, אתה צודק. כי מי שמתפלל קרוב לשקיעה, אז אין לו הרבה זמן את האור הזה. חבל. אז הוא יתפלל, אז אדם שמתפלל מנחה גדולה, אז הוא מרוויח את האור כבר מההתחלה. עכשיו, כל השעות, במיוחד בקיץ, עוד יותר שעות. אבל בחורף גם, זה משמעותי ההבדל. זה משמעותי. במקום חצי שעה של האור או שעה של האור, אתה מקבל 4-5 שעות את האור. זה משמעותי. זה בשבת קודש, באור כזה גדול. אז הוא אומר, זאת הגימטריה. כאילו, ושתי המלכה ועד רצון, עד רצון. ובאמת, ביות המשיח תלוי בזה. הוא אומר, כמה מבואר הרבה דברי מרן וכולי טוב. הוא מביא עץ חיים, פשיטה, מה? כל העץ חיים מלא מזה. הוא אומר שהעד רצון, הכוונה להביא משיח, זה תלוי רק בזה. מה תלוי במה? בעד רצון הזה, הכוונה לברר. לברך קליפת נוגה. מה זה לברך קליפת נוגה? אתה חייב לבחור בטוב. למה? כי בסופו של דבר אני רוצה את כל הטוב בצד אחד, את כל הרע בצד השני. לכן הבנת? עד מתי אתם פוסעים משנה סעיפים? הוא היה חבר סעד. כן, בדיוק. כל אחד צריך לבחור. וכמו שאמר אליהו, עד מתי אתם פוסעים משנה סעיפים? כאילו, אתה לא יכול. רגל פה, רגל שם, אי אפשר. אתה או תבחר בקדושה או חס ושלום בסדרה אחרת. זה מה שהוא אומר. אין באמצע. מה נעשה? אין באמצע. כל הזוהר הקדוש מלא מזה. אז לכן כל הזמן לפחות תבחור. תבחור. יש את הרצון. רצון, יפה. יפה. עכשיו אדם מבין מה זה הרצון. לפחות הרצון הוא שם. איפה הרצון? הוא צריך להיות בקדושה. אז לפעמים המציאות לא מרשה. אני יודע, אתה יודע, בסדר. הקדוש ברוך הוא מבין. אבל לפחות איפה הרצון? איפה הרצון שלך? הרצון שלך צריך להיות בקדושה. אומר, כשיתמתק קליפות נוגה לקדושה והתבררו כל הניצוצין, אז יבוא משיח. זהו, תלוי רק בזה. ברגע שנגמר, אפילו באמצע היום, לא משנה, נגמר עכשיו הבירורים, ישר יבוא משיח, נגמר, יבוא. ובזה, מה זה בזה? הכוונה, בזה העניין של המיתוק של קליפות נוגה, נכשלו גדולי עולם. הנה, עכשיו הוא הולך להסביר לנו מה היה המכשול. למה חשוב? לא חס ושלום לדבר על הגדולים, אדם הראשון וזה כל אחד מה עשה. עכשיו הוא הולך להגן לנו מה המכשול. לא, אז זה למה חשוב ללמוד את זה? כדי שאתה תלמד איפה לא ליפול. הבנת? אז גם לגדולים האלו יש להם זכות. למה יש להם זכות? כי בזה שאתה לומד מהם מה לא לעשות, אז הנה למדת. בזכותם למדת. זה לא לעשות, הבנת? אז מה היה המכשול? אומר מי זה, מי נכשלו גדולי העולם, שם משה רבנו ושלמה המלך. תגיד לי, חורה זגנאי, מה אתה מדבר עליה? לא, הפוך, הם שמחים מזה. תלמד לא לעשות את זה. תלמד מהטעות. תלמד מהמכשול. יש פה מכשול. מי זה, משה רבנו ושלמה המלך. איפה זה כתוב? זה כתוב בעץ חיים. איפה זה שער הקליפות? יש שער כזה. יש שער כזה בפרק בית שמה. זה שער ממתת. זה לקראת הסוף. יש 50 שערים. שער לפני הסוף. כן, זה שער ממתת. שמה זה השער הזה. והוא כותב ככה. וכל כוונת משה ושלמה היה לתקן קליפת נוגה.
אומר זה, הכוונה משה, להביא הזכרים של קליפת נוגה שם הערב רב. ודא, משה אמר, אני אביא את כל הזכרים של קליפת נוגה, לתקן, זה ערב רב. ומשה, ושלמה, זה היה משה, שלמה, וזה להביא 1,000 נשים בקליפת נוגה, זה הנקבות. יעני, אם משה היה מצליח, ושלמה היה מצליח, נגמר, היו מביאים משיח. הכל כדי לתקנם, ולהביא את דחר ונוגבה דנוגה, כאילו, הזכר דנוגה, זה משה, זה ערב רב. הנקבה דנוגה זה 1,000 נשים שהביא שלמה, נכון? אומר, ברדי להחזירה מן הקדושה. אז אם היו מצליחים, נגמר. היה במשיח. נו, מה קרה? אומר, ולא יכלו משה ושלמה לתקנה. לא יכלו, הנה, הוא מסביר, למה? בוא נראה. ולא יכלו משה ושלמה לתקנם, למה? כי אי אפשר לתקנם עד שיבוא המשיח. זה הבעיה שלנו, אין לנו סבלנות. אין לאדם סבלנות. אתה יודע מה זה המתן? תורה שלמה בליקוטי מוהר"ן. אני חושב שזו תורה שכולם צריכים לדעת אותה בעל פה. מה זה בעל פה? לחיות אותה. יש המתן, תחכה, מה קרה, המתן. שמעתי גם בדרך אמס, אמרתי את זה בלב שבת דרך אמס. מה היה במעיל, התחלת הזה, המעיל היפה של הכהן גדול, התחלת. מה היה למטה? היה פעמונים ורימונים, נכון? אז פעמונים זה עושה רעש. אבל רימונים זה חלול, נכון? ויש מחלוקת בין רשי לרמב"ן. מחלוקת. רשי אומר, צריך בין שני רימונים פעמון. يعني פעמון, רימון, רימון, פעמון. ככה, בין שתי רימונים פעמון. והרמב"ן אומר לו, בתוך הרימון, תשים את הפעמון. הבנת? בתוך הרימון, תשים את הפעמון, וככה, אז השאלה, מה המחלוקת? אז קודם כל, למה היה פעמונים? אתה יודע למה היה פעמונים? בבואל הקודש, נכון? ונשמע קולו. כל המטרה של הפעמונים, כדי שנשמע את הקול של הכהן גדול ונכבד אותו כראוי, נכון? אז אם זה הטעם, אז מה אתה צריך את הרימונים? מספיק פעמונים, שזה עושה רעש. מה אתה צריך את הרימונים האלו? למה? זה ליופי, למה? אז אומר, שאתה תשמע, אני רוצה להגיד שבאמת רש"י ורמב"ן לא חולקים. אחד בא להוסיף על השני. אלא פעמונים זה רומז על רעש. מי זה עושה רעש? זה הדור הצעיר. הדור הצעיר עושה רעש כל הזמן. כל ההפגנות, מי שמע? לא הזקנים. לא ראית פעם, איזה זקן עם מקל ככה. בסדר, אבל זה, אני לא מדבר על המיעוט הבטל, הבנת? אני מדבר על הרוב, כאילו, בדרך כלל, כן? הרוב המצוי, הנה, זה נקרא הרוב המצוי. הרוב המצוי. מה הרוב המצוי? זה הצעירים, זה פעמונים עושים רעש. פעמונים. מי זה שלב ולא עושה רעש? מי זה? זה הזקנים. זה הזקנים. אז זה כמו שכתוב, זקן מי שקנה חוכמה. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. מי זה זקניך? זה החוכמה. אז הזקן פה זה החוכמה. אז מי שקנה חוכמה, מי שחכם, אז הוא שלב. אתה יודע, אתה הולך אליו. אז הוא לא פזיז, הוא לא עושה רעש. קשקש בלקריה, כאילו, מה זה הכוונה? מי ש... זה עושה הרבה רעש. אומר לו, אז לכן ככה. אומר רש"י, אתה תהיה תמיד צמוד לרימון, אתה צמוד לחכם. כדי שתצליח, תהיה צמוד אליו, תראה לשיעורים, תשמע אותו וכו', גדולה לימודה ושימושה וכו', כמו שקצור. תהיה צמוד. בא הרמב"ן מוסיף, אני מסכים איתך רש"י, אבל בוא נוסיף. בוא, תסכים איתי שצריך להוסיף. מה להוסיף? תהיה בתוך הרימון. תכנס לבית שלו, תלך לזמן שהוא לא... זה. תראה איך הוא מתנהג, תראה איך הוא מקיים את התורה. אז שהפעמון, שזה הדור הצעיר, תהיה בתוך הרימון, הרימון יענה זה, שלא עושה רעש. זה הזקן, זה החוכמה, זה החכם. ואם אתה עושה את זה, אז בסייעתא דשמיא בזה, הסברתי את הגמרא, זה יפה, אני חושב שזה יפה. מה כתוב בחתן? תמיד היה קשה לי. מה כתוב בחתן? כל מי שהחתן שמתחתן, כאילו בונה אחד מחורבות ירושלים. אני לא הבנתי מה זה, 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 זה כל העניין של החתן. הוא בונה דבר חרוב, וכאילו יענה, תגיד, בונה משהו חדש, חורבה אתה. זה כאילו זה שבע לבנות חורבה.
אבל לפי זה מובן, מה זה חורבן? זה דבר ישן. אם אתה הבאת את כל הישן איתך, את כל החוכמה, את כל הדוח שעבר, את כל הסכנים, ואתה מביא את זה איתך, לך תבנה. אתה יכול לבנות. אתה יכול לבנות. זה אחד מחורבות ירושלים. הבאת את כל הישן איתך, אתה יכול לבנות. אתה יכול. בסייעתא דשמיא, אמרתי את זה בבין, כאילו ברימונים ופעמונים. כאילו זה. אז לכן הוא אומר, רגע, איך הגענו לזה? טוב, לא שאני, זה היה מאמר מוסגר, מאמר מוסגר. אבל על כל פנים, אומר לכם, לא הצליחו, כי הם היו צריכים לחכות עד שיבוא משיח. זאת אומרת, אחד מהתיבה זה אחד. רוב התיקון שלנו, זה העניין הזה לחכות. תראי כמה פעמים, אדם אוקיי, מחזיק, פתאום אומר, לא יכול, פעם מתפוצץ וצועק ומתעצבן, נכון? פתאום אחרי דקה הוא רואה כמו שהוא טעה. למה הוא היה צריך לחכות רק שתי דקות? שתי דקות תחכה, והכל יסתדר. אתה, זה העניין הזה, זה האמתן הזה. ואז ישתלם להתברר הטוב שבקליפה נוגע, והרע שבקליפה נוגע, קלה ואבד מן העולם, זה מה שרצו לעשות, אבל בוא נראה למה. למה זה לא יכול להיות? הוא באמת משה רבנו עליו השלום. בעצמו באמת, אם אתה מצד משה רבנו בעצמו, נכון? תיקן את הכל. כי רק הנוגע שבכללות העולם לא היה יכול לתקן. הוא רצה, לא, הוא בעצמו תיקן. מה אתה שהוא תיקן? הוא תיקן. אבל הוא רצה לתקן לכללות העולם. אז זה לא יכול. למה? כתוב בעץ חיים, כמבואר שם, אומר כתוב, והנה ביתיה, בת פרעה, שהיא קליפת נוגע, אומר, הלבישה את נשמת משה. מה זה הלבישה? הכוונה בצאתו מסוד הטבע. ואז נעשה מאותיות הטבע ביתיה. בבדה. ביתיה. יש גורסים ביתיה, ביתיה, אבל אני חושב הגרסה זה ביתיה. ביתיה בת פרעה, כאילו מלשון בת. בית. לא משנה. ביתיה בת פרעה, אז הוא אומר, זה אותם אותיות של טבע. אותם אותיות של טבע. והנה סוד הטבע הוא סוד החשמל. אז מה זה חשמל? זה המקיפים דעימה. מקיפים דעימה. אומר, הנקרא לב בשר ורוח חדשה. איפה זה כתוב ביחזקאל? פרק י' א', יחזקאל אומר, רוח חדשה, לב חדש. אז הוא אומר, לב בשר. כי אסור שיהיה לב אבן. אתה יודע מה זה לב אבן? זה אין לו רגש כבר. הגדולי העולם, אתה יודע כמה נזהרו, שהרגש לא יתחבא. לא יתחבא. אני רגיל להביא את הסיפור עם החזון איש. הוא התחיל ללמוד תורה, הוא לקח על עצמו, בוא נגיד ככה, לקח על עצמו שיהיה תורה לשמה מיום הבר מצווה. מיום הבר מצווה נגמר הסיפור. עד שהוא עזב את העולם בתשי"ד, הוא נפטר, מבר מצווה עד תשי"ד, תורה לשמה. היה לו חוכמה משהו אדיר. אז הוא פעם, הוא למד עם חברותה בשבת. הוא לא אומר. עכשיו יש מפות לבנות על השולחן. עכשיו, סמוך אליהם, אם החלון היה פתוח, אז המפה, החלון, הרוח שבא מהחלון, העיף את המפה מהשולחן הסמוכה אליהם, איפה שהם למדו. החזון נשכם באמצע הלימוד, הלך להרים את המפה, החזיר אותה, סגר את החלון שלא טעו וזה. אז זה שישם מולו, הוא לא היה חולם לקום באמצע הלימוד עם הגדול הדור. גדול הדור חזון איש, באמצע הלימוד החל להחזיר את המפה. אז הוא אומר, תורה היא וללמוד צריך. אני שואל את הרב, למה הרב קם באמצע הלימוד? לא הבנתי. אז הוא אומר, תשמע, זה עכשיו הרגש של היהודי, שמפה נפלה. אם אני לא קם, לאט לאט אני מכבה את הרגש. אסור לי לכבות את הרגש. אני רוצה אותו חי הרגש לעבודת השם. אז מחר יהיה, אני לא יודע מה, יהיה מישהו שצריך אותי, אני כבר לא יהיה לי רגש למצוות. יש פה לא יודע על מנה, יש פה גר, יש פה לא יודע מה, יש פה יתום, יש פה כל מה שאתה רוצה, אחד שקשה לו, אני יכול לעזור לו. אבל אם אתה לאט לאט מכבה את הרגש, אומר נגמר הסיפור. לכן אני לא רוצה לכבות את הרגש. אני קם, מחזיר את המפה וממשיך ללמוד. תראה את העניין הזה שלה, כמה זה חשוב. לכן כתוב לב בשר. אסור שיהיה לב אבן, לב בשר, ורוח חדשה, והחשמל, אומר החשמל הוא, מבירורי הנוגע, שכבר נהפך אל שעני הורין, החשמל טוב גמור.
למה? כי זה מקיפים דעימה, זה ודאי טוב גמור. וכשעכשיו, וכשנגעה בו ביתיה, בתיה בת פרעו, היא נגעה במשה, שהוא נוגע את הדעת טוב ורע, הבנת מה קרה פה? עכשיו משה זה כביכול נוגע טוב הדעת טוב ורע, עכשיו היא בא מכוח החשמל, מכוח המקיף דעימה, נוגעת בו, פרח ממנו גוף החשמל, שהוא הטבע, שני שמות, הכוונה אדנות הוויה, הוויה אדנות, זה 91, אומר, חומר וזפת, נכון? חמר וזפת, שחורה וכולי, כל זה כאילו, כל ה, איך היא שמה זפת, כל הדברים השחורים בטבע, זה רומז כביכול על האדנות, כי זה לילה, כמו שמור וזכור, זה הלילה, וזה אדנות. כי החשמל, כשחוזר לטוב, הוא הוויה אדנות. כי בא הוויה, וכביכול נותן אור לחושך. איי, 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 שיביתי אדוני לנגדי תמיד. תביא את ההוויה בכל מה שאתה עושה, זה מחזיר אור לחושך. ובסנה חזר ותיקן הכל. זהו, נגמר. בסנה. כשהקדוש ברוך הוא נראה אליו, הוא היה בגיל 80, נגמר. תיקן הכל. לא שדחה את נוגע ממנו, אלא נעשה הכל טוב. איפה ראינו את זה באברהם? אברהם לא שדחק את היצר הרע. לא. היצר הרע נעשה חבר שלו. של מי? של אברהם. משה רבנו לא שהוא דחק את... לא. הכל מה שהיה לא הפך אותו לטוב. זה הצדיק הופך את הדין לרחמים ואת הגבורה לרחמים. והצרעת שבאה בכבשרו, בבחינות חשמל בשר, הבנת? לכן הבשר הוא חזר, הצרעת חזר גיבול בבשרו. אבל צרעת זה דבר לא שעוד, לא. זה חזר להיות הבשר שלו, הכוונה שהוא יחזיר את הרע לטוב. כי האור, דקליפת נוגה חזר בשר. וזה כאילו עבודה של משה. לכן משה מצד עצמו תיקן את הכל, ממש הכל. אומין וכולי. אז אולי בעזרת השם מחר נמשיך גם את ההמשך של משה וגם את שלמה. למה שלמה זה שונה ממשה? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.